שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, חסד, חסד. עולם חסד ייבנה, לא ראוי שתחיב כמו שאמרנו. כשאתה רואה את אח שלך אתה באור. הגמרא מספרת, היה איזה שריפה גדולה מאוד, כמו שעכשיו היה בהוליווד, נשאר רק בית חב"ד. היה שריפה בזמן הגמרא, הגיעה לאיזה שכונה, דילגה על כל השכונה. אומרת הגמרא, למה? היה איזו אישה צדקת, כל פעם שהייתה הופעה מבשלת בתנור שלה, נשאר גחלים, לא זורקת אותם, דופקת אצל השכנה, בואי, יש לך משהו לבשל, יש לך משהו לאפות, יש לי גחלים, חבל עליהם. זאת אומרת, היא לא נתנה מעצמה משהו נוסף, אבל הקדוש ברוך הוא ראה שאכפת לה מהשני. כל השכונה לא נשרף בית אחד. אותו דבר מישהו אחר המלווה, גמח, מה הוא היה משאיל? מעדר. אדם חלילה נפטר לו, מישהו נותן לו מעדר לחפור קבר. היה מגפה, כל העיר מגיע לשכונה של אותו יהודי של המעדר, מדלג על השכונה, אין שם מגפה, אין כלום. מה קרה? ויש לו גמח של מעדר. שנבין רבותיי מה זה חסד. קל וחומר שאתה נותן יותר ממעדר, יותר מכמה גחלים שכבר השתמשת בהם, כמה שכרך רם וניסה. והנה, יהודי תמיד עשה חסד. כל בוקר הגבאי מסתובב, מבקש צדקה, מוציא מהכיס, נותן שקלים, עשרות שקלים, מה שהיה לו נתן, וצדקה תציל ממוות. יום אחד, כנראה עדיין עם בגדי שבת, לא היה לו כסף. ממש, הוא הרגיש ממש רע, אני חייב לתת צדקה. מסתכל בכיס, היה לו סוכריית שוקולד. סוכריה של שוקולד. מה? אמר לו הגבאי, שים. גם זה טוב. אבל מה שים? שמים כסף, שים את זה, חביבי. קדוש ברוך הוא ידע שאתה רוצה לתת, גם זה טוב, הכל טוב. טוב. עבור שבוע, מגיע אותו גבאי לאותו עיר, אמר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אתה לא יודע מה קרה, מה? אמר לו, תשמע, היה פה מביא. שלשום, היה פה יהודי התמוטט, היה לו נפילת סוכר. עוד שנייה אוי ואבוי מה שקרה לו. הלכתי למטבח, חיפשתי סוכר, נגמר הסוכר, אין כלום. פתאום נזכרתי בסוכריית שוקולד שלך. הבאתי לו את השוקולד, החיירת אותו. תדע לך, הבן אדם הזה, אם לא היה מקבל שוקולד, אחרי זה שלא מתמוטט ומת. בזכות השוקולד ששתת אותו מעומק הדליבה שלך, מעומק הלב, הצלת את הבן אדם. זה כשבן אדם רוצה לעשות חסד, גם כשאין לו כסף נותן שוקולד. בזכות זה רבותיי, בסופו של דבר הוא מציל בן אדם. תזכו למצוות.